שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על המקום שבו קבור הכלב. מה זאת אומרת פה קבור הכלב? יש בעולם שלנו שאלה מאוד רצינית שכולם שואלים את עצמם, והשאלה היא בעצם מהו אותו הדבר שבו תלוי האושר של האדם? מהו הדבר הזה? והתשובה היא שמי שרוצה לדעת מהו הדבר שבו תלוי האושר של האדם, הוא צריך לחפש את הדבר היחיד בעולם שבו כולם נופלים. מה זאת אומרת? אם אנחנו נסתכל על המציאות, אנחנו נראה שיש במציאות הרבה דברים לא ברורים. כל מיני דברים לא ברורים. לדוגמה, בן אדם נגיד לא מבין מה זה התודעה העצמית שלו, מה מהותה, מה היא עשויה, לדוגמה. או נגיד, השאלה נגיד, מה תכלית החיים? ולמה אני אומר שאף אחד לא מבין? לדוגמה, לגבי תכלית החיים, אף אחד לא מבין מה תכלית החיים. למה אף אחד לא מבין מה תכלית החיים? ואני אסביר את זה ממש בחצי משפט. כי התשובה לשאלה מהי תכלית החיים היא נגזרת של התשובה לשאלה מהי תכלית המציאות, תכלית קיומה של המציאות. זאת אומרת, יש מציאות שיש לה תכלית כלשהי, וממנה אנחנו גוזרים את התכלית של קיומו של האדם. וממנה אנחנו גוזרים את התכלית של כל רגע ורגע. ולאף אחד בעולם אין תשובה לשאלה מהי התכלית של הקיום של המציאות. ולמה? כי לכל תשובה שלא ניתן, תמיד נוכל לשאול במה התכלית של התכלית. כאילו כל סיבה, נגיד נשאל למה המציאות קיימת, ניתן תשובה. כי ככה וככה, ואז נשאל אוקיי, ומי צריך את הככה וככה? כי ככה וככה, לדוגמה, נגיד למה העולם קיים? כדי לעשות טוב. ומי צריך שיהיה טוב? כי ככה וככה, כן, ולמה ככה וככה? הראינו שכל סיבה וכל סיבה שלא ניתן, תמיד נוכל לשאול מה הסיבה של הסיבה עצמה, ומה היה לפני, ומי החליט שיהיה ככה, ולמה היא ככה ולא אחרת. כל הסבר שלא ניתן, תמיד נוכל לשאול, רגע, למה ככה ולא אחרת? רגע, נכון שככה הסבר, אבל למה לא אחרת, ולמה לא אחרת, ולמה לא אחרת? תמיד נוכל לשאול למה ככה ולא אחרת. מה שאומר בעצם, שאף אחד לא יכול למצוא את הסיבה הראשונה, ובגלל שאף אחד לא יכול למצוא את הסיבה הראשונה, ממילא אף אחד לא באמת יכול להבין גם מה תכלית החיים שלו, כי זה הכל נגזרת של נגזרת של דברים. והרעיון הוא שפה קבור הכלב. מה זאת אומרת פה קבור הכלב? הרעיון הוא שמי שרוצה להיות מאושר, באמת, הוא צריך להבין שהמפתח לאושר נמצא בדיוק בדברים הבודדים שאותם האדם לא יכול להבין. כי אם אנחנו ניקח את כל המציאות ואנחנו נתחיל לשאול עליה שאלות, אנחנו נגיע לכל מיני דברים פרדוקסליים, שאותם אי אפשר להבין. לפחות האדם חושב שאי אפשר להבין, או בשכל רגיל כאילו אי אפשר להבין אותם, או בן אדם לא חושב שהוא יכול להבין אותם. והרעיון הוא שפה קבור הכלב. זאת אומרת, מי שרוצה להיות מאושר, צריך לחפש מה הדבר היחיד שאני לא מבין אותו, ואותו לנסות להבין. והרבה אדם צריך לקחת את כל הדברים בחיים. מה שקל לך להבין, שכח מזה, זה לא מעניין. בן אדם צריך לחפש מה קשה לי לעשות, מה קשה לי להבין, ובשמה להתמקד. כשבן אדם שואל אותי אם לעזור מקום עבודה או לא, אני אומר לו, אם קשה לך, תישאר. למה? כי אתה יכול להתקדם שם. עוד פעם, אם זה לא מאתגר אותך, אם זה לא מאתגר אותך, זה כבר לא מעניין. תתפטר גם בכל מקרה. כי אתה צריך להתקדם, שיהיה לך איזה אתגר. אבל אם זה מאתגר אותך, ואתה צריך להתמודד, אז תישאר. אם אנחנו נסתכל, הרבה יותר קל לעשות פעולה חיצונית, מאשר לעשות שינוי פנימי אמיתי. ובזה בעצם אומר שהמפתח לאושר הוא נמצא דווקא בשינוי האמיתי הפנימי, כי ככל שזה קשה לך יותר, שם הפוטנציאל גדול יותר. וכשבן אדם מתחיל לחשוב על השינויים הפנימיים, אנחנו ניקח לדוגמה את הנושא של להבין, שבן אדם יבין למה אני רוצה את הרצונות שלי. כפי שהסברתי יותר מפעם אחת, מי שרוצה להיות מאושר, בפחות מרגע אחד הוא יכול להיות מאושר. כל מה שהוא צריך לעשות זה להגיד אני מפסיק לחפש את האושר, או במילים אחרות, מי שרוצה להרגיש טוב יכול בשלמות, יכול בפחות מרגע אחד להרגיש טוב בשלמות. איך? כל מה שאדם צריך לעשות זה להגיד לעצמי עכשיו אני מפסיק לרצות להרגיש טוב. אם האדם באמת יפסיק לרצות להרגיש טוב, באותו רגע הוא מרגיש טוב בשלמות. אם האדם יפסיק לחפש את האושר, באותו רגע הוא מאושר בשלמות. אין הבדל בין מאושר בשלמות לבינו, אין הבדל, זה אותו דבר. שניהם לא מחפשים את האושר בדיוק באותו מידה. אלא מה?
שהאדם אומר, אבל אני לא יכול לוותר על הרצון העצמי שלי להרגיש טוב, אני כן רוצה להרגיש טוב, אני לא יכול לא לרצות להרגיש טוב. ובעצם מה שאני אומר זה שפה קבור הכלב. מי שרוצה להיות מאושר, צריך לנסות להבין מה הסיבה שבגללה אני רוצה להרגיש טוב. כי אם בן אדם יצליח לגלות מה הסיבה שבגללה הוא רוצה להרגיש טוב, הוא יוכל בעצם לנטרל את הדבר שגורם לו לרצות להרגיש טוב, ובמילא הוא ירגיש טוב. כי הרע הוא לא בגלל המציאות, הרע קיים רק בגלל שאתה רוצה להרגיש טוב. אם לא תרצה להרגיש טוב, לא תוכל להרגיש רע. ואם בן אדם יצליח לגלות מה הסיבה שבגללה הוא רוצה להרגיש טוב, ממילא הוא יוכל לנטרל את הרצון הזה של להרגיש טוב, וממילא הוא ירגיש טוב. ומה קורה בפועל? בפועל האדם מנסה להבין, אוקיי, למה אני עושה ככה כי ככה, ולמה אני עושה ככה, ולמה אני רוצה ולמה אני רוצה, ובסוף הוא מגלה, כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? ואף אחד לא מצליח להבין למה, מאיפה, עכשיו, מה התשובה, איך מתקדמים בשאלה למה אתה רוצה להרגיש טוב? התשובה היא פשוטה, תמיד צריך לבדוק מה תלוי במה. מי שרוצה להבין למה הוא רוצה להרגיש טוב, הוא צריך לשאול את עצמו, למה בכלל אני רוצה את הרצונות שלי? כי אם לא הייתי רוצה שום רצון, ממילא גם לא הייתי רוצה להרגיש טוב. ולכן, מי שרוצה למצוא תשובה לשאלה, למה אני רוצה להרגיש טוב, דיינו, הוא שואל את עצמו, הוא מנסה להבין למה הוא רוצה להרגיש טוב, הוא בעצם צריך לנסות לגלות למה בכלל הוא רוצה את הרצונות שלו. ושם צריך להתמקד. ואז האדם ממשיך לחקור, והתת שאלה היותר פנימית זה, אוקיי, למה בכלל אני רוצה את הרצונות שלי? וכדי להבין את זה, עכשיו פה יש עוד הרבה רמות עומק, כמו לדוגמה, כדי שבן אדם יבין למה הוא רוצה את הרצונות שלו, לשם כך הוא צריך להבין מה זה האני שלו, מה זה התודעה, מה זה הרצון העצמי, ומה הסיבה שיש תודעה, ומה הסיבה שיש רצון עצמי, מה הסיבה של התודעה יש רצון עצמי, ואחר כך מזה תוכל להבין מה הסיבה שהרצון העצמי הוא דווקא להרגיש טוב ולא להרגיש רע. מה שאני בעצם בא להגיד, שיש פה דברים מורכבים, אבל השורה התחתונה היא שפה קבור הכלב. הדברים האלה זה דברים שאף אחד לא מתעסק איתם, אף אחד לא מנסה לבדוק מה הסיבה שיש לי רצון עצמי. אף אחד לא שואל, מה הסיבה שבכלל אני רוצה רצונות? מה הסיבה שבכלל אני רוצה להרגיש טוב? כי אם בן אדם, אני מסביר את זה ונחזור ונשנן, אם בן אדם יפסיק לרצות להרגיש טוב, באותו רגע הוא מרגיש טוב בשלמות. התחייבות, רע לך הכי בעולם, תפסיק לרצות להרגיש טוב באמת, באותו רגע לא יהיה לך יותר רע. כי אתה לא יכול להרגיש רע אם אתה לא רוצה להרגיש טוב. הרי מה זה רע? רע זה אני רוצה להרגיש טוב ואין לי. אבל אם אתה לא רוצה להרגיש טוב, איך יהיה לך רע? והנושא הוא פשוט, מי שרע לו ממש בחיים, ומי שרוצה להרגיש, גם מי שלא ממש רע לו, אבל מי שרוצה להרגיש טוב, כל מה שהוא צריך לעשות זה להפסיק לרצות להרגיש טוב. והמסר הוא שבחדר כושר האדם מתחיל לפתח את השרירים רק שהוא מתחיל להרגיש את המאמץ, והשרירים מתחילים לשרוף ולכאוב. והרעיון זה שמי שרוצה לפצח את העניין של עושר, חייב לחפש את מה שהוא לא מבין, ואת זה לנסות להבין. אדם צריך להסתכל על החיים, לנסות לראות רגע, מה אני לא מבין בחיים, יפה, את זה לנסות להבין. ואם זה יותר קשה להבין, עוד יותר צריך להתמקד שם. ואם זה פרדוקסלי, עוד יותר צריך להתמקד שם. ואם זה דבר מפוחו, עוד יותר צריך להתמקד שם. כי פה קבור הכלב. הדבר שאותו הכי קשה לך להבין, שם קבור הכלב, שם נמצא הפתרון לבעיית העושר. ואם תצליח לפצח את אותו הדבר היחיד שבו אין לך מושג, ושבו לרוב בני אדם בעולם אין מושג, זה מה שיביא אותך לאושר אמיתי. ונסכם, הכלב קבור במקום שבו נמצא הקושי הגדול ביותר שלך, והקושי הגדול ביותר הוא הקושי המחשבתי. והקושי המחשבתי הגדול ביותר הוא לא בלדעת יותר דברים, אלא בלהבין דבר אחד עד הסוף. ואדם צריך לקחת דבר אחד כלשהו ולהבין אותו עד הסוף, במסירות נפש עד הסוף, ממש להבין אותו. ופה קבור כלב, אם תצליח להבין דבר אחד, לא משנה מה, דבר אחד עד הסוף, זה מה שיהפוך אותך למאושר אמיתי. ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות פנימית אמיתית. תודה.